רק עניין של זמן. ואני מעדיף שלפחות נילחם עד הנשימה האחרונה. ולא נלך כצאן בטבח, מה שנקרא. נילחם עד אני רוצה שישראל בחצר האחורית שלה תגדל שמש קטנה, איזה ריאקטור, איזה פיוז'ן ריאקטור, שיהיה לנו את הכוח של השמש להשמיד את כל האויבים שלנו. זה מה שאני רוצה. כי כולם שונאים את ישראל, וכל מי שמנסה להתחנף לאויבים שלנו, ולהביא להם בתי מלון, רק רגע, אני אשים על כל מצלמה. אני אעשה את נאום הגבר עכשיו. רגע, אני אתיישר. אוקיי. אוקיי, אז אני, מבחינתי, שישראל יהיה לה ריאקטור פיוז'ן בחצר האחורית, על מנת שהיא תוכל להשמיד כל אויב ואויב שלה, גם גרעין, אם זה נוקליאר, אם זה פיוז'ן, לא משנה מה, שכל בן אדם ייקח את זה כעובדה. כולם שונאים את ישראל, כולם שונאים את היהודים, במידה ואתם ישראל זה לא משנה אם אתם יהודים, מוסלמים, ערבים, או מה אתם, כי גם שונאים אתכם גם כן, כי אתם בקבוצה שקוראים לה ישראל, אוקיי? אז כשיבואו לרצוח אתכם, אל תגידו, אוי, אני ערבי, אוי, אל תרצח אותי, אני מוסלמי, אל תרצח אותי, אני נוצרי. לא, ירצחו אתכם בלי לחשוב פעמיים, יפוצצו אתכם מכות, לא משנה כמה אתם תורידו את הראש שלכם, ולא משנה כמה אתם בעולם, אתם תביאו אנשים מחול, ותביאו להם מלונות, ותביאו להם מזון, ותביאו להם מאלף עד תף את כל הדברים שהם צריכים, ותממנו להם את כל הטיולים האלה, ושהם יצלמו איזה כמה תמונות ליד הכותל, או ליד שאר המקומות במדינת ישראל, כן? זה לא יעזור לכם, כולם ישנאו אתכם, כולם ינסו להרעיל אתכם, כולם ינסו להרעיל את הבערות שלכם, אוקיי? וכל מי שאומר לכם אחרת, טועה ומטעה. תדעו לכם, לא משנה כמה כסף אתם תשפכו, זה לא יעזור לכם. הגיליוטינה כבר על הצוואר, החבל תלייה כבר על הצוואר של כל ישראלי וכל בן אדם שמתגורר במדינת ישראל, וכדאי שכולם ידאגו, וכדאי שכולם יהיו פרנואידים, ושאל תתבלבלו.